באנו הנה כדי לפתוח את המרפאה קורונה לעובדים הזרים ולבאי התחנה המרכזית, כי זה חשוב מכל אספקט, זה חשוב מבחינה רפואית, מבחינת האחריות שיש לנו כלפי העובדים הזרים. לכן אנחנו פה ונבוא הנה מדי יום ונבדוק 100 בדיקות כל יום, שזה בהחלט אחוז נכבד מהקפסיטי של יחילות. כולנו יודעים איזו אוכלוסייה שנמצאת, זו אוכלוסייה של העובדים הזרים, וכל מי שיש לו תסמינים ב-48 שעות האחרונות של חום, שיעול, שלשול, אנחנו פה בשבילו. יש איזשהו חשש בקרב העובדים שמפחדים שאם יבואו ינצלו זאת לדברים אחרים. אנחנו פה לא, אין לנו שום קשר, אנחנו רק לדאוג לבריאות שלהם וגם לבריאות של כל מדינת ישראל, זה בהחלט חשוב. אנחנו פה מכירים את הרשתות החברתיות שלהם, עיריית תל אביב מאוד עוזרת. עד עכשיו אנחנו יודעים על שלושה חולים, אבל כמו שנאמר פה, יש כנראה יותר. כל קורה מעכשיו לעכשיו ותוך כדי תנועה, אנחנו כרגע בקשר גם עם משרד הבריאות וגם עיריית תל אביב ומנסים למצוא פתרון לאלה שבעצם ימצאו חיובי.